שלום, מדבר אבישי, rahit4u.co.il. רציתי לדבר איתכם היום על מיטות קומותיים. מיטות קומותיים הם לאו דווקא מיטה מעל מיטה. זה יכול להיות שילוב של מיטה שבא לנצל מקום בחדר ולתת לנו יותר אפשרויות בניצול הגובה. אחד, יש לנו אפשרויות מאוד מאוד מגוונות. החומרים שאנחנו משתמשים בהם הם מאוד מאוד איכותיים. ואיזה כיף שאפשר ככה להציע את כל המגוון הזה לכם, כדי לתת לכם את האפשרות לבחור את הכי טוב בשבילכם. הכי טוב במובן של הכי בטיחותי, הכי איכותי, מגוון, ועם המון אפשרויות עיצוביות שמתאימות לכם. אם יש לכם חלון, אפשר לשלב מיטה נוספת בצד ימין, אפשר לשלב מיטות אירוח, אפשר לשלב מגירות ואחסנה, אפשר לשלב פינות עבודה לילד או לילדה, אפשר לשלב פינות עבודה לשני ילדים או יותר, אפשר לשלב לילד מתבגר מיטה יותר רחבה למטה ומיטה צרה למעלה. בקיצור, המגוון האפשריות הוא בלתי נדלה. הגוונים, אין סוף גוונים, יש לנו את המגוון הכי רחב של גוונים. האיכות היא בשמיים והמחיר סביר. אז תתקשרו אלינו, אנחנו נשמח לעזור לכם, נשמח לתת לכם אפשרויות עיצוביות, לתכנן לכם ולתת לכם הצעת מחיר 1-800-305-306, אבישי, rahit4u.co.il. תודה ויום טוב.